שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב. אנחנו זמינים לצפייה בשלל במות, וגם אנחנו מחר, לא, בעוד יומיים, ביום חמישי, בעזרת השם, חוגגים יחד איתכם שנתיים להיווסדנו, וכדי שנוכל לבוא מוכנים לשידור הזה, תלחצו בבקשה על הקישור למטה ותענו לכמה שאלות בסקר שהכנו לכם, שבו אנחנו שואלים אתכם, הצופים והצופות היקרים שלנו, את עמדותיכם בשלל סוגיות אקטואליות שעל הפרק, ואנחנו נחשוף את התוצאות הללו בעזרת השם במהלך השידור ביום חמישי, ונדון בהם יחד איתכם. אורח מיוחד יש לנו היום, שלום עורך הדין שפטל. שלום וברכה. תשמע, אצלנו כאן בערוץ טוב יש נוהג, קודם אומרים שלום לאורח, אחר כך שומעים כמה שניות של דבר פרסומת, ואז צוללים לתוך הדיון. אז בוא נראה פרסומת קצרה ונתחיל לדבר על הדברים החשובים. אין לי שום בעיה עם הנוהל הזה. ערוץ טוב מציין שנתיים להקמתו במשדר מיוחד. מובילי הדעה של הערוץ בשיחות עומק על מנהיגות, יהדות, משפט, חינוך ועוד. הצצה למאחורי הקלעים ורעיונות חדשים שלא שמעתם עד כה, אפילו לא אצלנו. במשדר נדון בתוצאות סקר טוב הגדול. בסקר נחשוף את האמת לשאלות שאף אחד לא מעז לשאול. כל הפרטים במסדר המיוחד, יום חמישי הקרוב, 25 בינואר, בשעה 5. היכנסו לקישור מתחת הנגן ותעברו לסקר. עורך דין שפל, בוא נתחיל מהשאלה שמעסיקה הרבה מאוד מאזרחי ישראל. אני שואל אותך כמשפטן, עם ידיעה מן הסתם ובקיאות בתחום המשפטי שנקרא ניגוד עניינים, האם יעלה על הדעת שאדם שהוא מועמד לכהונה בחירה כמו נשיא בית המשפט העליון, ישב בדיוניה של הוועדה שצריכה להחליט האם להסמיך אותו? תראה, זה לגמרי יעלה על הדעת במסגרת התפקוד של הדיקטטורה של בג"ץ. כי באותה מידה חובה לשאול האם יעלה על הדעת ששופט יישב בדין בעניין שבו הוא כבר הביע את דעתו לפני שהדיון החל ועוד בפומבי באופן נחרץ וחד משמעי, כמו שעשתה הנשיאה בדימוס השופטת חיות, שהביע דעה נחרצת נגד חוק התיקון בחוק היסוד בהקשר לסוגיית הסבירות, מה שלא מנע ממנה לשבת ולהכריע למעשה. מאחר וההתחלקות הקולות בין השופטים הייתה 8-7, אז למעשה הדיון הוכרע על ידי שופטת שהביעה את דעתה הנחרצת בכיוון שבו היא גם פסקה. אז אם זה ייתכן, אז אני לא רואה שום דבר שלא ייתכן. אני רוצה לחדד את הנקודה הזו. אם הנשיאה חיות הייתה עושה את מה שמצופה ממנה על פי דין, ואחרי שהוכיחה שהיא לא מסוגלת לשפוט משפט אמת בתיק הזה שהתבטאה בו כבר, והייתה פוסלת את עצמה מלדון בו, אז עילת הסבירות הייתה נשארת על כנה. זאת התוצאה המשפטית הנכונה לפי דיני ניגוד העניינים. לגמרי, עכשיו, זה חמור מכך. שניים מבין השופטים, שהם שתי שופטות, השופטת חיות והשופטת ברון, למעשה, כשחתמו על פסקי הדין שלהם, הם כבר לא כיהנו בבית המשפט העליון. זאת אומרת, הדין הוכרע על ידי שני שופטים שאינם מכהנים עוד, בניגוד לדעתם של רוב השופטים המכהנים. שוב, זה עיוות דין יותר חמור מכל חמור. תאיר את עיניי פה רגע, עורך דין שפטל, הרי לפי מה שאני מכיר, כאשר שופט פורש, הסמכות לפסוק בתיקים שהובאו לפניו בזמן שכיהן, נמתחת 3 חודשים לאחר פרישתו. כלומר, סמכות לפסוק עוד הייתה להם. אני לא אמרתי שלא הייתה להם סמכות לפסוק. אני אמרתי שהם לא היו, זאת אומרת, הם חייבים היו לא לפסוק בניגוד לדעתם של רוב השופטים המכהנים, ולהכריע את הכף נגד דעתם של רוב שופטי בית המשפט העליון המכהנים. זה מה שאני אומר. אני לא אומר שפסק הדין ניתן בחוסר סמכות טכנית. סמכות הייתה, אבל לא הייתה שום סמכות מוסרית, משפטית, להכריע את הדין בניגוד לדעתם של רוב השופטים המכהנים. זה מה שאני אומר. אז בוא אומר שפסק
ללא סמכות. אני רוצה להתמקד איתך. ניתן ללא סמכות מוסרית, סמכות חוקית, אבל אבל ללא סמכות מוסרית, והבחנה הזו היא חשובה. בוא נשאר רגע בעולם של הסמכות המוסרית, וננסה להבין רגע, להסתכל על העולם הפוליטי באותם משקפיים שהסתכלנו עליהם לפני השביעי באוקטובר, כי אין מה לעשות, לפעמים צריך לעשות את זה. הנציגות של הימין בכנסת ובממשלה, הניחה את אני לא אגיד הניחה את הנשק, כי זה ביטוי מיד חריף, אבל ויתרה לחלוטין על המאבק למען שיקום הדמוקרטיה הישראלית. אנחנו רואים אפילו את נציגי הימין, כמו יריב לוין ואורית סטרוק, נכנסים בראש כנוע לדיוני הוועדה לבחירת שופטים, ואת ההתחייבות שלהם לבוחריהם לשנות את שיטת הבחירה לפני שניגשים למנות שופטים חדשים, הם השליחו אחר גב. עכשיו, האזרח הממוצע יכול היה לצפות... לא, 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 אני לא חושב שזה הצגת דברים הוגנת, משום שמה לעשות, ונפלה עלינו מלחמה, ובגלל המלחמה, ורק בגלל המלחמה, פסק לחלוטין המאבק לשינוי השיטה, ומה שנשאר זה הסטטוס קוו, כל עוד יש לחימה, ואני, שכבר מתף שינון ח' קבעתי את הכותרת על בית המשפט העליון, הדיקטטורה של בגץ, וכותרת משנה, בית המשפט העליון איננו בשום פנים ואופן בית משפט פוליטי, אלא גוף פוליטי הפועל בשדה המשפט, אני בשום פנים ואופן לא בעד צעד כלשהו, לשינוי הסטטוס קוו המשפטי, כל עוד יש לחימה. המחנה הלאומי ויריב לוין ורוטמן לא ויתרו בשום פנים ואופן על הכורח, הלכה למעשה, להביא לשינוי ולחיסול הדיקטטורה של בגץ, אלא ששניהם, ואני חושב 9 מתוך 10 התומכים בחיסול הדיקטטורה של בגץ, מסכימים שיש להמתין לכל צעד בכיוון הזה אחרי תום הלחימה. אנחנו לא יכולים בשום פנים באופן להיכנס לוויכוח שייצור פילוג בלתי נמנע, חמור וקשה בציבור. אבל רגע, עורך דין שפטן, אני רוצה להקשות עליך. ולשאול, כן, אכן, בקשה. כמו שאתה אומר, מי שתומך בפירוק הדיקטטורה של בגץ, הפסיק את המאבק מתוך שאיפה לשמר את הסטטוס קוו, אבל הסטטוס קוו לא נשמר. לא מתוך שאיפה, מתוך הבנה, שבזמן לחימה אי אפשר לעשות צעדים שיביאו בהכרח לפילוג קשה ביותר. אבל עורך דין שחל, ההבנה הזאת איננה נחלתו של הצד השני. בגץ ממשיך לנגוס בסטטוס קוו, לא רק בפסקי הדין השערורייתיים בעניין הסבירות ובעניין הנבצרות, אלא גם בפסקי דין פחות מפורסמים. אתמול נפסק בנושא של הבריכה שיחייבו את תושבי הרחומה לארח בשבת נגד רצונם ולפתוח נגד צביונה הדתי של השכונה הזאת בריכות, למרות שיש שפע בריכות אחרות. בשבוע שעבר, 2 פסיקות בעניין להטאבים, השופטים לא נחים, זה לא סוגיות שנוגעות למלחמה ומחייבות פסיקות עכשיו. בית המשפט ממשיך לחטא בפצעים הפתוחים של החברה הישראלית, להכריע ללא סמכות בסוגיות פוליטיות, ואנחנו שבחרנו בצורה דמוקרטית את נציגנו כדי שיבלמו את התופעה הזו, בגלל המלחמה נותנים להפקרות הזו להימשך. טוב, אתה מערב מין בשאינו מינו. יש להבדיל, הבדל היטב, בין הדרג הפוליטי, שהוא נתון לביקורת ציבורית, וגם לביקורת מעשית של הציבור לפחות מדי 4 שנים, ובמקומותינו הרבה פעמים בקצב הרבה יותר מהיר מה שפעם ב4 שנים, על מנת לשנות את הדיקטטורה של בגץ, שאני מסכים איתך לחלוטין, ממשיכה להשתולל כמו שדיקטטורה משתוללת ולא מעניין אותה שום דבר. אבל הצעד, כל צעד לכיוון חיסול הדיקטטורה הזאת ייצור עימות בתוך הציבור, וזה אי אפשר לעשות עכשיו. אנחנו צריכים לנשוק שפתיים, לנצח במלחמה,
ואחרי זה לפתוח במאבק להרוס עד היסוד את הדיקטטורה של בגץ, לא את בגץ, את הדיקטטורה של בגץ, כדי להשיב לנו את הבגץ הטוב והמיטיב שהיה לנו עד תחילת שנות ה-80, כשאהרון ברק התחיל לעצב את הדיקטטורה של בגץ. לא דין מערכת השיפוט, שאתה לא יכול לעשות נגדה שום דבר, אתה לא יכול להדיח את השופטים, אתה לא יכול לעשות כלום. המערכת הציבורית היא מערכת שונה לחלוטין. כן. ולכן, מאחר וכל שינוי חייב לבוא דרך המערכת הציבורית פוליטית, וזה יביא לפילוג היום ונורא של המערכת הציבורית הפוליטית בזמן מלחמה, לכן זה בלתי אפשרי לעשות את זה. ואני אומר לך, יש בעניין הזה הסכמה בין כל אלה שברצינות, לא כלפי חוץ, ברצינות במשך שנים נאבקים לחיסול הדיקטטורה של בגץ, אבל מבינים שזה לא העת כעת כשיש לנו מלחמה. תשמע, ראשית לגבי האמירה האחרונה, אני רואה עצמי אוחז בשולי גלימתך, גם אני נמצא באותו מאבק, אני לא מזהה כזה קונצנזוס, הכל שאתה משמיע בוודאי נשמע ברמה, אבל גם בקרבם של אנשים שהם לא רק אנשי היישוב ואנשי הקהילה, אלא גם אנשים ששמו עצמם בחזית המאבק בזירות שונות, ישנם קולות שאומרים שאסור להפסיק, לא ביוזמתנו, אבל מאחר שהצד השני, אני רק אתן לך דוגמה, עד לפני חודשיים וחצי. לא, הצד השני הוא לא הצד המשפטי. נכון, בוודאי שכן, זה הוויכוח הפוליטי, האם הפוליטיקאים נבחרים, או האם הפוליטיקאים ממונים... לא, הצד הפוליטי לא עשה שום דבר מאז תחילת המלחמה, כדי, איך הייתי אומר, לייצב את הדיקטטורה של בגץ. הם לא נקטו בשום יוזמה פוליטית. עורך דין שפטל, הצד הפוליטי לא עשה שום דבר מאז הבחירות, מהסיבה הפשוטה שבזירה הזאת הוא מנוע מלפעול כי אין לו רוב. אז הצד הפוליטי של השמאל, של תומכי הדיקטטורה של בגץ, אלה שמכהנים בכנסת ותומכים בדיקטטורה, לא יכולים לעשות שום דבר. היחידים שיכולים לעשות, בניגוד לחוק ולהכרעת הציבור, זה השופטים, והם לא הפסיקו. לא מהבחינה של צעדי חקיקה, שברור שהמיעוט לא יכול להעביר שום חקיקה, לא בזה אני מתכוון. אני מתכוון לכך שגם מבחינה ציבורית תעמולתית, כן, אין שום דבר שנעשה מבחינת המחנה של השמאל בכנסת, ציבורית, פוליטית, תעמולתית, בנושא של הדיקטטורה של בגץ. תראה, ממילא זה דיבורים באלמה, כי שני האישים הבולטים ביותר במערכת הפוליטית שהובילו את המערכה למען חיסול הדיקטטורה של בגץ, קרי לוין ורוטמן, הם שניהם נגד בתוקף. בתוקף. הם שניהם נגד השינוי הפוליטי של הסטטוס קוו הנוכחי כל עוד המלחמה נמשכת. עכשיו עוד דבר אני רוצה להגיד לך. אני לא מתרגש בכלל מדיוני הוועדה למינוי שופטים, מהטעם המאוד מאוד פשוט. יש 4 נציגים של המחנה הלאומי מתוך 9, 3 פוליטיקאים ושופט אחד. ולכן שום מינוי לבית המשפט העליון, כדי למלא את החלל של שני שופטים שפרשו, לא יכול להיות בלי הסכמת המחנה הלאומי, והמחנה הלאומי לא ייתן בשום פנים ואופן לרוב של השופטים השמרנים כרגע בבית המשפט העליון להפוך למיעוט באמצעות מינויים של הוועדה. אז תן לי לשאול אותך... לכן אני גם לא כל כך מתרגש. אז אני אגיד לך מדוע אני מתרגש, אני יודע שישנם 10 מועמדויות של שופטים לערכאות הנמוכות, ששם רוב של 4 שמרנים הוא חסר ערך, והמשך מינוים לערכאות הנמוכות ולערכאת הביניים, בית המשפט המחוזי, של מועמדים לשפיטה, שמיושרים עם תפיסות פרוגרסיביות, שחושבים שערכת מעצרים לעבריינים ערבים זו פעולה גזענית, שחושבים שיש להחמיר עם מתיישבים שמאכלסים את הגבעות ביהודה ושומרון, האנשים הללו ממשיכים להכלס בהמוניהם, גם בהרכב הוועדה הזו, את בתי המשפט בישראל,
ולמיעוט של 4 מתוך 9 שאולי מתנגדים לזיהויים הללו, יש, אין למעשה מה לעשות בנושא, משום שרוב הציבור בישראל מיוצג במיעוט בוועדה לבחירת שופטים. זה נכון, אני רק לא מסכים איתך לתמונה השחורה שאתה מייצר, כלומר, מאחר ויש רוב של 5-4 לעניין מינוי שופטים של בית משפט שלום ובית משפט מחוזי, אז כתוצאה מכך ימונו שופטים שמאלנים וכאלה בלבד לערכאות הנמוכות. גם הערכאות הנמוכות בגדול, הערכאות הנמוכות בגדול אינם פוסקים כמעט לגמרי בעניינים פוליטיים, ועליהם, שוב, בעניינים עקרוניים, העסק יכול להגיע לבית המשפט העליון, שיש בו כרגע רוב שמרני. תראה, המצב הוא לא טוב, המצב הוא לא טוב, אבל לא צריך להשחיר אותו מעבר להיותו אובייקטיבית לא טוב בלשון המתה. לא צריך לייצר תמונה יותר מדי שחורה, כאילו עכשיו אפשר לסלק כל נער גבעות מכל מקום שהוא נמצא, ואי אפשר להאריך מעצר של עבריינים ערבים בעבירות לאומניות וכולי. זה לא התמונה, זה לא התמונה בכל הכבוד. אוקיי, עורך הדין יורם שפטל, השיחה הייתה מרתקת וחשובה. יש בינינו עדיין מחלוקת, אבל אני מכבד את מעמדך המיוחד, ומודה לך מקרב הלב על ה... ואני מודה לך על ההזדמנות לאפשר לי להשמיע את דעותיי. תודה רבה. ותודה גם לכם, צופות וצופים יקרים, שהייתם איתנו בסרטון הזה. אנחנו נזמין אתכם להצטרף אלינו גם לתכנים נוספים, וגם להשיב בקישור למטה על הסקר שהכנו לכם לקראת ההילולה לציון 2 שנות פעילותו של ערוץ טוב. עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות.